ראש מועצת דלת אל-כרמל, כרמל נסדין, היום אתה מקבל מכתב מאוד חשוב בקשר לאזור תעשייה. אתה יכול להתקן אותנו? כן, המכתב הזה אנחנו צריכים לדון בו וללמוד אותו עם חברי המועצה לפני שאנחנו מוצאים אותו החוצה, אבל מבחינה עקרונית, בצורה מסודרת וקונסיסטנטית ועקבית, אנחנו ממשיכים לדבר עם המנהל. היום עוזר ראש המועצה עדי בשה יצר קשר עם אנשי המנהל לראות מה קורה, איפה זה עומד בדיוק, ואז הם שלחו לו את המכתב שהיום למעשה נשלח, כי מבחינה עקרונית ב-31 לאוגוסט נובילנד הייתה צריכה להחזיר תשובה למנהל מה קורה עם השטח, והיא לא החזירה תשובה, והיום למעשה מה שיצא שהמנהל החזיר עוד פעם מכתב לנובילנד שמבקש מהם שאחרי החגים, קרי אחרי ראש השנה, במידה והם לא מגיבים בכלל לכל הנושא הזה, למעשה המנהל יראה בקשר בין הנובילנד לבין המנהל כגמור ויחזיר את העניין של המכרז מחדש. לדעתי זו בשורה גדולה, אנחנו עם היועץ המשפטי נלמד זה בצורה מסודרת, ואני בטוח ובטוח שבסופו של דבר אנחנו נחזיר את השטח הזה ודלית כרמל תהנה בשנים הקרובות מאזור תעשייה מסודר. עכשיו, בכמה מילים על קריית הספורט, אתה שלחת מכתב, קיבלת תשובה או שעוד לא? עם קריית הספורט היה מצב שגבאי במשך תקופה ארוכה התעקש על הקטע של העברת האדמות הפרטיות של האנשים שבתוך אזור קריית הספורט החוצה, ושהמנהל ייכנס במקומם, כאשר הם מקבלים במקומם אדמות אחרות במקומות אחרים. אגב, זה כבר סודר עם בעלי האדמות שהם מסכימים לזה. אנחנו הפעלנו את כל העוצמה והכוח, שלחנו מכתבים לראש הממשלה, לכל השרים, ניסינו להפעיל כל מי שבסופו של דבר מוכן לפעול למען הדבר הזה. בסופו של יום ירון ביבי, מנכ"ל המנהל, הודיע לי שמבחינה עקרונית הם מוכנים ללכת למהלך הזה. אנחנו גם שלחנו מכתב בנושא הזה. אני מקווה שבימים הקרובים אכן תתקבל ההחלטה ונקבל מכתב בנושא הזה, ולמעשה זה פותח לנו את הפרצה, כי זה הדבר היחידי שעצר בעדינו עכשיו להתקדם. זה הביא אותנו למצב שאנחנו נוכל, אחרי שנפקיד את התוכנית, להתחיל לפעול על המסד הבסיסי של בניית קריית הספורט דה פקטו בשטח, כי האדמות יפכו להיות אדמות של דלית כרמל, לא לאדמות פרטיות. אנחנו חס וחלילה לא נרצה לגעת באדמות פרטיות. במקביל אנחנו נבוא בשיח עם אנשי בעלי האדמות לראות איך אנחנו מעבירים להם את האדמות החדשות במקום האדמות שהן בתוך קריית הספורט. אני מקווה שבמשך 5 שנים הקרובות או עד סוף הקדנציה שלי, קריית הספורט תהיה לא רק חלום, כי היא מציאות שכל אחד ייהנה ממנה בדלית כרמל. שיהיה חג שמח, שנה טובה. שנה טובה לעם היהודי. صوم مبارك لاخواننا السنيين ولكل انسان بعيد عيد رمضان، وانا بتامل لاهل دلت الكرمل ان شاء الله سنه مباركه وموفقه، وان شاء الله دائما نحن مع بعض كاخوان وكاهل لتقدم دلت الكرمل.